לא שולחים חייל לקרב בלי שכפ"ץ, נכון? למה שמים אזרח בחזית בלי מגן? זה המינימום, זה הלגעת בין מדינה לאזרח. לספק לנו ביטחון. כשלתם. יש לי ילדה בת 2, בת 5, אני צריך להוציא אותה לפעילות 2 במקלט, שאני מתפלל כל פעם בדרך הזאת. וככה התושבים שלנו חיים. מישהו מכם יודע מה זה ב0 שניות טיל? עם ילדים בבית, עם נכים, עם מוגבלים, עם קשישים. איך מצפים שהבחור משבוע שעבר שחטף טיל בקומה השלישית בגיל 80 יגיע ב10 שניות למקלט? איך ציפו שהנהג האוטובוס המסכן יעצור את האוטובוס, יוריד את הנוסעים ויגיע למיגון? זה נפגעי הראש שהיו לי בפגיעות האחרונות. וצריך תודה, יצאנו בזול. אם האוטובוס הזה היה מלא אנשים, היה לי הרן, בלי מענה רפואי אפילו לתת טיפול להרן הזה. בלי פינוי מושג, בלי עתן. תגידו, אתם נורמליים? מה אנחנו? איזה אזרחים אנחנו? מה אני צריך ללכת לקרוא לחיזבאללה להפסקה כדי שאני אוכל להוציא אותם לזעוק? אני צריך לדבר עם חיזבאללה במקום המדינה שלי. ובשיא התעוזה עוד הולכים בערוצים. קריית שמונה קיבלה כסף, לא יודעת לממש אותו. הנה כל משרדי האוצר. איזה כסף הגיע אליי? איזה כסף הגיע אליי? אתה יודע בדיוק מה השר מעכב, ואתה יודע וכולכם יודעים. יש החלטות, אין כסף. 25% מהתושבים ברווחה. כל בן אדם רביעי נתמך רווחה, אתם מבינים את זה? זה האוכלוסייה היום בעיר. 28% מתלמידי א' עד ח' לא יודעים קרוא וכתוב. שבכל הארץ יפתחו עוד מעט המסגרות ובצפון עוד ישבו במקלטים. אתם מורים, הייתם רושמים את הילדים שלכם ככה? מס רכוש, הנה יושב פה, ואני כופר בכל הנתונים האלה. אני 2 עם בורות בכביש. אני לא מסוגל לתקן אותם, למה? בחיפה פגעתי ב8 בערב ב10 בבוקר כבר הכיכר הייתה חדשה. אני עוד צריך לריב איתו על מקדמות, ולא מוכנים לשחרר לי אם אני לא חותם על איזה הסכם עושק כזה שמוריד לי לא יודע כמה. זה עושק 2